הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת פקודי, בעמודים קעין ג' עד קעין ה', אנחנו נמצאים בעמוד קעין ג' באות תקמ"ז, וממשיכים את המאמר על נוגה נצח, על היכל הנוגה. התחלנו בשיעור הקודם את היכל הנוגה, ולמדנו שמלכיאל הוא האחראי, הוא הממונה על כל הכתבים של פסקי הדין שיוצאים מבית הדין של המלך כדי לדון את העולם. ושני סופרים תחת ידו. אם האדם מתקן שיהיו ראויים כדי לבוא למוחין דפנים, אז הוא נכנס להיכל. אם לא, לוקחים אותו לגן עדן, להגנו. מכיוון ששם עומד גם ממונה מצד הגנו, כמו בכל שאר ההיכלות. אם לא נכנס האדם להיכל הקדושה, הוא נכנס להיכל הגיהנום, להיכלות הטומאה של הסטרא, שלא נמנתה צור, אלא מחורבנה של ירושלים. סנגה דיקל הוא שמו של אותו ממונה, של השאר שבסטרא, שרוצה לעשות דין. הממונים, כדי לתקן את הכתבים, נקראים שם שיקל וכמואל. ומי ממונה עליהם, למדנו? מלכיאל. אותו אחד שנקרא הממונה של הסטרא אחרא, סנגדיקל, הוא מוריד את האדם לבור שחת, לצד החושך, שם בין דחלות, בור ושחת. ולכן אדם צריך לראות שהוא עושה את הדברים כסדר. זה נכון שהוא לא יכול לעשות אותם ב-100%, עוזרים לו מלמעלה. אבל אם הוא עושה את כל חייו ג'יבריש אחד גדול, אין איך לתקן את הכתבים שלו. במיוחד אם הוא כותב את האותיות הפוכות ומשתמש ברצונות לא כמו שראוי, אז אי אפשר לכתוב על נפשו, שזה המקום שבו צריך לכתוב את הרצונות באופן הראוי. וכשהוא בא למעלה, אז הוא לא יכול להיכנס לפתח הזה של חל הנצח. לחל הנצח יש עוד פתח, חוץ מהפתח של אותם כתבים. הפתח השני, פתח שחיים ומוות תלויים בו. יש שם משמש אחד שקוראים לו גזרי קל. מקום ששם חותמים את הכתבים. מישהו שם עומד כדי לעזור שנקרא עזריאל. ומנסים לעזור לאדם. אחד משמאל, אחד מימין, סנוריה ועדיאל. כמו שלמדנו אתמול, אפילו שכתוב הפוך, סנור זה מלשון אש, זה משמאל, ועדיאל מימין, שהם עוזרים לאדם לקבל את החותמת האמיתית כדי להיכנס לגן עדן. ביום הכיפורים זה נוהג לאחר תפילת מנחה, בחתימה, בתפילת הנעילה, וחותמים של חיים ומוות, החותמים, החותמות של חיים ומוות, בידיהם של סנוריה ועדיאל, וחותמים את האדם.
או לחיים, או חס ושלום, יש גם חותמות אחרות למוות. אלה שבאים במידת הדין דמנולה, באים לבחינת מוות. עד לפה למדנו, בשיעור הקודם, הלכה לנוגה, אם כך על שתי פתחים, אחד מצד הכתבים, ואחד מצד חיים ומוות, ששם חותמים את האדם. פתח שלישי, למדנו שיש ארבעה פתחים וחל הנצח. פתח שלישי, תף קוף במזיין. פתחת ליטאה, דה פתחת דקיימה בקיומה. למין דה כל אינון, דדינה יעבר על היום. בין למרין, בין למחובין, בין למסכנו. דינה דה לא קיימה למותה. כד, תארה דה פתחה דה סגיר. כדי דינה התרשם על ברנש. זה לא טייבין לי. בר בחילה דצלות התקיפה, או טיוב תשלים. נכתיב, יסגור על איש ולא ייפתח. פתח שלישי, פתח פתח תליטה, פתח עומד בקיום. לדעת כל אלו אשר הדין יעבור אליהם, בין במחלות, בין למחובים, בין לעניות. דיינו, דין שאינו עומד, אדם לא עומד למות. כשער של הפתח הזה, כשהשער של הפתח הזה סגור, אז נרשם הדין על האדם, שאין מחזירים אותו חוץ בכוח תפילה חזקה ותשובה שלמה. למה? ואתים הוא בן אדם, הגיע לו דין של מחלות, מחובים, עניות, אז יש דרך לחזור בתשובה מזה. מה הדרך? תשובה שלמה. תפילה חזקה ותשובה שלמה. מה זה תפילה חזקה? השתוקקות לב שהיא חזקה. לא משהו ביניים. שכתוב יסגור על איש ולא יפתח פירוש. פתח זה הוא קו שמאל שנמשכים ממנו דינים. אבל נבחנים למחלות ולמחובים ואין בהם מיטה. והרפואה שלהם הוא בפתח ד' ששם המלכות. המתוקנת לקבל ממטה למעלה. שאמר בתף קופנון ד' יאמר לנו תף קופנון ד' או תף קוף ממחית. תף קוף ממחית. אחד ממנה קיימה על פתחה דה וכף ציקל שמי, והיא ממנה על פתחה דה בגין לסגרה היא פתחה על אהוב ארנש. פתחה זה להתענשה בגין דלא התקבל בצלותה עד היתוב לקמי מראה. ממונה אחד עומד על הפתח הזה, הוא שמו קף ציקל. והוא ממונה על הפתח הזה כדי לסגור הפתח על אותו אדם ראוי לעונש, כדי שלא יתקבל בתפילה עד שישוב בתשובה לפני אדונו. לכאורה בן אדם אומר, כואב לי, וקשה לי, ואני אתפלל להשם שיעזור לי. אומר, דע לך, יש שם המלאך שעומד על השער של התפילה כדי לצאת מהמחובים, מהמחלות, מהעניות, מה רק בתנאי? שתשוב בתשובה קודם, תפילה לבד לא מספיק. מה זה לעשות תשובה? להשיב את הרצון להשם. להשיב את הרצון לקשר עם השם. אם הרצון שלך הוא לדברים אחרים, מה אתה בא לבקש מהשם? מהקדוש ברוך הוא, תיקון. מה אתה מתפלל להשם שיעזור לך? כי אתה בכלל לא רוצה אותו, לא רוצה להיות איתו. אתה עובד בדן ואתה מבקש מזכורת באגד? דווקא במתת, כן.
הרב יכול בבקשה להסביר מה זה אומר להשיב את הרצון להשם? להשיב, לא להשאיר. להשיב. אפשר להיות לבן אדם רצון, רצון לבריאות. נראה רצון טוב. והוא מתחיל לחקור מה זה אוכל בריא, ולעשות ספורט, ורוצה לשמור על גופו. שואלים אותו בשמיים, תגיד ראובן היקר, מדוע אתה רוצה לשמור על בריאותך? כי אני רוצה לחיות טוב, אני רוצה שיהיה לי נעים, אני רוצה לחיות הרבה זמן, אני רוצה שלא תהיינו לי מחלות. אומרים לו, אבל אתה יודע, כתב שנכתב בטבעת המלך אין להשיב. המלך נתן את הרצון, אפשר לבטל את הרצון. הבורא נתן את הרצון והוא שלו. אתה לא יכול להשתמש ברצון הזה בשביל שאתה רוצה להיות בריא. אתה צריך להשתמש בזה בשביל המלך. האם אתה מוכן להיות בריא בשביל לעבוד את המלך? זה נקרא להשיב את הרצון למלך. למה אני רוצה להיות בריא? כדי שאני אהנה מזה? זה יכול להיות הסתרה הכי גדולה. אנשים אומרים, העיקר הבריאות. אבל השאלה אם אני רוצה להשתמש בבריאות למלך. אז זה להשיב את הרצון למלך. ופה דיברתי על רצון טוב. יותר לך שיש רצון לאדם שהוא רצון לא טוב, שם זה ברור. אם אדם מתעסק חס ושלום בגניבה ופשיעה ורציחה, הוא אומר, אני רוצה להפסיק לחיות באופן הזה. אני רוצה להשיב את הרצון שלי למלך. או שהוא מתעסק בסקרנות, בסקרנות שלו לדברים שהם מקומיים, זמניים, הוא אומר, אני רוצה את הסקרנות שלי להביא לתורה, זה להשיב את הרצון למלך. רב, מה זה המחווים, המחלות והעניות שמדבר פה? הרי לא מדבר פה במשהו גשמי, ומה שכן צדיקים גדולים שנגזר עליהם דברים האלה, אז קשה לחשוב שתפילה שלהם לא התקבלה. אז מה מדבר פה? מחלה זה כשאדם לא דבוק בדבר נצחי, בדבר אינסופי, בשלם, אלא רוצה לפעול רק עם עצמו. זה נקרא מחלה. שיש ניתוק ממקור החיים. אחרת הוא לא יהיה חולה. כל החולי הוא ניתוק. כמו יד, תיקח את היד, תנתק את מקור החיות. היא לא תקבל חיות. תתנוון. קח כל המחלות, קח תא מסוים בגוף או איבר מסוים. אם הוא לא מחובר למרכז החיים שלך, אז הוא לא יקבל חיות. זה מחלה. מכאוב, זה כבר אחרי המחלה. אבל זה אזהרה. כשכואב לנו משהו, אז זה מאותת לנו באופן חזק, פה משהו לא בסדר. לפעמים, אתה יודע, לפעמים יש אזעקות כאלה, אתה הולך לאיזשהו מקום, בניין גדול, אתה שומע טו, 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 לפעמים ככה זה צועק. לפעמים זה, יש איזושהי מנורה קטנה פה ושם, בתוך המרכזייה, מראה על איזושהי נקודה שדולקת מדי פעם, ואדם לא שם לב כמו באוטו, לא שם לב, בסדר, המנורה בטח תכבה פעם, אבל היא לא כובד, ואחר כך האוטו נעצר וכואב, והאוטו משתעל. ככה גם האדם. והעניות זה שאדם כבר מרגיש שאין לו שום חיות מתוכו כדי להתחבר לאמת. הוא אני בדעת. אני, הכוונה היא שכל הכיסופים שלו להשם אינם. זה כמעט כמו דיכאון. אבל אי אפשר להתגבר על זה, הם לא שווים אל השם. אם אנחנו רוצים רק את עצמנו, זאת התוצאה. כי אנחנו מנתקים את עצמנו מהשם. העולם הזה הוא מחלה. מה הדרך לריפוי המחלה? להתחבר למשהו נצחי, לתורה. נכון, להתחבר להשם. לכן בלי לשוב אל השם, אי אפשר להסיר את המחלה הזאת, שנקראת העולם הזה.
אז למה אנשים אוהבים מחלות? לא מרגישים שזה מחלה, חושבים שזה משהו טוב. כי יש תענוג במחלה. אדם בדיכאון, למה הוא בדיכאון? כמה כישרון צריך כדי להישאר כל כך הרבה זמן טיפש? כמה אנשים הדיכאונים מתאמצים לשמור על הדיכאון שלהם, או לשמור על העצלות שלהם? הם מוכנים לעשות הרבה מאמץ כדי לא לזוז, מקים אותם והם לא זזים, כואב להם והם לא זזים. אם את כל הכישרון הזה היום מופנים כדי להיות אנשים יותר זריזים ופעילים, את אותו כישרון, הכוח יש להם, רק הם עושים בכיוון הלא נכון. תו קוף במתת, פשטייס. תודה רבה. תו קוף במתת. ובאו זימנה להתגזר דינה בבנוי דלא חבו, בעינון רביין זעירין, חד ממנה שהמשת איכות ידי יריקל שמי, ונפג וחריז להסתר סמלה עד התאר לחד רוחה, תהי רוחה דפגים, הוא התברא בפגים עד סיירה, ויקרי אסכרה, והיה רוחה דקיימה על דרגה רביעה, בהחלט ליטאה, די בסתר מסהבה ודה קיימה על כיתולה דילון, ויתחה זלון לרביה, כי היתתה דרביית לרביה, ואחידת לון וקטלת לון. לפעמים זה כואב יותר. וזמן הוא שנגזר דין על בניו שלא חטאו, דיינו, אלו ילדים קטנים וקטן, עוד לא טעם טעם חטא, עוד לא בגיל 13. לפעמים אפילו זה מתחת לגיל חינוך, מתחת לגיל 6. אז ממונה אחד, המשמש תחת ידו של קפציקל, הוא שמו יריאל, יריקל, יוצא ומחריז לצד שמאל, עד שמתעורר רוח אחד, שהוא רוח פגום, שנברא במיעוט הירח. ונקרא אסכרה, מוות עריסה. וזהו העומד על מדרגה הרביעית שבהיכל, השלישי שבצד הטומאה. והוא ממונה על המיטה של התינוקות. הוא מתראה להם, כי אישה מגדלת ילדים ואוחזת בהם, והורגת אותם. בהתחלה הוא מתראה כדבר טוב, אבל לוקח את התינוק, שהוא בעל חיסרון, ומראה לו כאילו לטובתו. ומתי זה קורה? מתי הוא נברא הפגם הזה? מתי? מיעוט הירח. מה זה מיעוט הירח? מה? מיעוט אמונה. כי הירח מצביע על אמונה, כאשר יש מיעוט אמונה. לא מאמינים בבינה, באמא. אז מקבלים אמא אחרת. כי אישה מגדלת ילדים, אוחזת בהם והורגת אותם. עוד תו קופנון. תו קופנון. וכדן היא נשמתה הסלקה והחיל לה היא ממנה, והסלקה לה לממנה דקיימה הלכה לרביעה, והוא ממנה מגדלה לון והשתעשע בהו, וסליק לון התחזה, קמה מלכה קדישה, בכל שבת ושבת, ובכל רש ירחה ורש ירחה, והתחזון קמה והתברכון מיני. ושאתה דרוגזה שלטה, הסתכל בו בקודש הבריחו וחייס על אלמה. ואז נשמה היא של התינוק, שהרי לא פגמה. מי שפגם זה אביו. עולה ואוחז בממונה הזה, הוא מעלה אותה לממונה העומד על היכל הרביעי. שלמדנו מי הוא הממונה הזה? מה שמו? קפציקל, כן. אז אותו אוחז בממונה הזה, הוא מעלה אותה לממונה העומד על ההיכל הרביעי. מי זה ההיכל הרביעי?
נמצאים עכשיו בהיכל השלישי. למדנו על יסוד, הוד וזה נצח. מעלה אותה להיכל התפארת. מעלה אותה לממונה העומד על היכל הרביעי. ממונה הוא מגדל אותן הנשמות ומשתעשע בהן. הוא מעלה אותן להיראות לפני המלך הקדוש בכל שבת ושבת, ובכל ראש חודש וראש חודש. שאז יש שערה גדולה שיכולות לצאת הנשמות מהגיהנום אם הן נמצאות שם. אפשר לומר שזה גם במועדים. ונראות לפניו ומתברכות ממנו. ובשעה שהרוגז שולט, מסתכל בהן הקדוש ברוך הוא מרחם על העולם. ואומר, יש רוגז בעולם, איך אפשר לעשות ככה לעולם? יש שם ילדים קטנים. ולכן בזכות תינוקות של בית רבן, נגלים ישראל. נשמרים ישראל, נגלים, דף קופנון א'. דף קופנון א', וחולנו רביין דלה שלימו שנין עד תלי שר שנין ויום אחד, כולו את מסר ובידה דהי, מתלי שר שנין עד עשרין, כולו את מסר ולדה דרוחה חרה דקרי, אגיר וסון, דנפקה מאי נחש הקימה דגרים, מותה לכל אלמה ויהיו יצרה, מעשרין שנין ולילה, עידן ברנש בבית דינה. אתר דקרי זכותה איהו בגרמי עתה וחובו עידן, ותמסר בידי דהה יחיב יעדי ומלאך המוות. וכל אלו הילדים שלא השלימו שנותיהם עד י' ג' ויום אחד, כולנו מסרים בידי הממונה הזה, ששמו יריקל. מכל אלה שלא השלימו עד י' ג' כי אין להם דין, לא דין הארץ ולא דין שמיים. מי' ג' שנים עד כף שנים, כולם נמסרים בידי רוח אחר, שנקרא אגיר, אגיר איקון, אגיר איסון. היוצא מנחש הזה הערום, אלה מגיל 13 עד גיל 20. היוצא מנחש הזה ארום שגרם המוות לכל העולם. והוא היצר הרע. מכף שנים ולמעלה נידון האדם מבית הדין של המקום שנקרא זכות. שהוא היכל הרביעי. שמי הוא היכל הרביעי? היכל הגבורה. למה יש דילוג על תפארת, אנחנו נלמד בהמשך. והוא בעצמו בא לבית הדין. ובעוונותיו עצמו נידון. ונמסר בידי נחש הזה הנעל שהוא מלאך המוות. אז יש שלבים. תלוי באיזה גיל הוא. ככל שהוא יותר גדול, ככה הדין שלו יותר קשה. תו קופנון ב' בגין דעה מ-20 שנין הולטת עד ל-10 שנין הירוחה דקמה בקנחש הזילה בטרי דה הגירי דקמרן בגין דלו התנתיר כד אבא רביה דקיק התקייעות וחמם בי סימן נתפגים לבטר והית נתיל בלא רשוב על דקטיב ויש נספה בלא משפט ורז הדקטיב והנה טוב מאוד ותנינן והנה טוב מאוד דם הלך המוות דאקדים לה עד לא התפגים לבטר ואי ממנה דקאים על היי פיתחה, העיל נשמתה בסלקל על האלה. משום שמ-20 שנים הוא למטה, עד י' ג' שנים, רוח הזה, רוח הוא נמצא בו, כנחש, הולך אחריו, שזהו אגרי וסון. שאמרנו, משום שלא נשמר מחטא בהיותו ילד קטן, כראוי, וראה בו אותו הגריסון סימן
שיתקלקל אחר כך. אז הוא הולך אחריו, כדי שכשהוא יהיה גדול יוכל לקחת אותו. כמו שאנשים אומרים, תראה, זה מאז שהוא קטן הוא כזה. זה ברור שכשהוא יגדל, אז הוא יהיה שובב גדול זה. והתנהג לא קרוב. איך אתה יודע? הרי כשהוא היה קטן אי אפשר לדעת. אומר אפשר לדעת כבר. והגירי וסון יודע שבגלל שהוא לא נשמר מחד באותו ילד קטן, אז כשהוא יגדל, הוא יוכל לקחת אותו. וזה נקרא בלי רשות. ועל זה כתוב, ויש נספה בלא משפט. וזה סוד שכתוב. והנה טוב מאוד. ולמדנו שזה מלאך המוות. שהוא משום שהקדים אותו ליטול נשמתו מטרם שהתקלקל אחר כך. וממונה עומד על הפתח הזה, שהוא קו ציקל, מכניס נשמתו ומעלה אותה למעלה. אז למה לוקחים את נשמתו? זה כדי שלא יחטא יותר. כי אם לא ייקח אותו למעלה, אז הוא יתקלקל אחר כך עוד יותר. שומרים על האדם, לעתים, שבחטא קטן לוקחים אותו ומטריעים בו ונותנים לו מחלות ומזים אותו מהדרך שנראית כטובה, כמועילה, כנעימה, כדי להביא אותו לדרך הטוב. זה כמו תלמיד בכיתה שהוא תלמיד מצוין, ופעם אחת הוא לא מכין שיעורי בית ומזמינים את ההורים. הוא אומר, למה מזמינים את ההורים שלי? אני רואה שילדים אחרים שלוש, ארבע פעמים לא מכינים שיעורי בית. רק כותבים להם הערה במחברת. אבל אותי פעם אחת לא הכנתי שיעורי בית ומזמינים את ההורים, או מטריעים בי מאוד, קוראים לי לשיחה. כי אתה צריך, אתה תלמיד טוב. אתה, אם אנחנו רואים רק דבר קטן לא בסדר, זה כבר צריך להטריע. לכן אנחנו רואים לא פעם שצדיקים, אם הם טועים, מיד הם מקבלים עונש. רשעים, יכול להיות שאחרי הרבה זמן יקבלו עונש, ולא באותו רגע. זה סגולה. שאדם, אפילו אם עכשיו על הרגע לא טובה, מיד משהו מקבל מכה. תף קוף נון ג' מתלסר שנינולטת העידן על חובוי דאבוי והתמסר בידה דאי הסקרה דה כאמרן וכל אחד ואחד החלה דה לקובל החלה דה דה בהיפוך המין דה את כאמרן והי פיתך היו לסתר צפון. מיות ג' שנה ולמטה, שיות ג' שנה ולמטה, לכאורה, הוא עדיין לא, עוד לא בר מצווה, עוד לא אמור לקיים את כל המצוות. הוא נידון על חטאיו של אביו. ונמסר בידי אסקרה. אסקרה זה שאמרנו. וכל אחד ואחד, הוא אחד, זה דקדושה לעומת אחד זה דסית רחה. וזה בהפך מזה, כמו שאמרנו. ופתח הזה של אסקרה הוא בצד צפון. תו כפלון דלת. שאלה. מה השאלה? מה זה טוב מאוד שזה מלאך המוות? איפה זה כתוב פה? כן, נכון.
טוב מאוד. טוב לבד זה מלאך, זה צד הטוב, אבל מאוד. זה אומר שגם הרצון לקבל. גם צריך להיות במסגרת הטוב. לכן זה נחשב לצד של הסתרה אחר. שגם הרצון לקבל, לא הסתרה אחר, אלא היצר הרע, שהרצון לקבל, הוא גם צריך להיות חלק מהתיקון. תו קוף לומדל. תו קוף לומדל. פיתחה רביעה, פיתחה דה קיימה להסבטה, ויקרה פיתחה דה הסבטה. בהי פיתחה קיימה חד ממנה פדיקל שמי. והי קיימה על כל אילון הסבטין דאלמה ולעלה הצלוטין לכל אילון מרד דמחובין ומרין וצערין. והי יהיו סליק בכל אילון הצלוטין והי לאון קמר קודשא בריך הוא. פתח הרביעה. הפתח הרביעי. הוא עומד לרפואה. ונקרא פתח הרפואה. בטח כולם רוצים רפואה. מתי ההרפאיה, ההרפאה, מלאים היום. קוראים להם מתי חולים במקום בית לריפוי. המלאך הממונה על המקומות האלה, על המקום הזה של הרפואה, נקרא פדיקל. מלשון פדיון, והוא נתמנה על כל אלו הרפואות שבעולם, ולהכניס התפילות של כל בעלי מחובים, מחלות וצער. וזה עולה עם כל אלו תפילות, אותו פדיקל עולה עם כל התפילות, ומכניסם לפני הקדוש ברוך. זאת לא הכדורים מרפאים. מי מרפא? פדיקל. תו קוף נוני. תו קוף נון ה' והיו מלאך מליץ אחד מיני א' בגין דינון אלף קיימין באו פיתחה והי אחד מיניו וכתיב היכוננו ויומר פדאהו מרדת שחת מצאתי חופר בגין דצליק בית צלוטה וקיימה מליץ טוב עלי דברנש והדקר זכותי דעבד קמי מלכה קדישה בגין דה היו כדי קיימה תדיר לטב ועל דה כל הסבטה קיימה באי פיתחה די פדיקל ממנה ב' פיתחה דיו לסתר מערב ובגין דה אלין ארבע פיתחין קיימים בחלדה. איך הוא פועל? איך הוא עושה אותו מלאך? שכל אדם צריך מלאך כמו סניגור, מליץ, יושר. אז הוא אומר כך. וזהו מלאך מליץ אחד מיני אלף. משום שהם אלף העומדים על פתח הזה. הוא פדיקל זהו אחד מהם. אחד מתוך כל האלף שעומד שם. וכתוב, ויכול ויאמר פדעהו מרדת שחת, מצאתי כופר. כי עולה בתפילה, ההוא ונעשה מליץ טוב על האדם. הוא מזכיר זכותו שעשה לפני המלך הקדוש. משום שזה, הוא העומד תמיד לטוב. ועל כן, כל הרפואות נמצאים בפתח הזה. אשר פדיקל ממונה עליו. פתח זה הוא לצד מערב. ומשום זה אלו ארבע פתחים נמצאים בהיכל זה, כי לכל אחד תפקיד מיוחד. שאלות חזרה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה תפקיד הפתח השלישי, סליחה, כן, מה תפקיד הפתח השלישי של היכל הנצח?
ומי הוא הממונה עליו. מי אחראי, לא מי אחראי, מי הממונה? על בחינת הדינים שיש לבני אדם כדי לחפר עליהם עד גיל י' ג', מגיל י' ג' עד גיל כף ומעל כף. מה תפקידם? שאלה הבאה, מה התפקיד של פתח הרביעי? מי הממונה? מדוע נקרא מלאך מליץ אחד מיני אלף? עד כאן היום, תודה רבה.